מה דעתכם? אפשר לומר למישהו, עכשיו תהיה שמח, ולצפות שהלב שלו מיד יתמלא בשמחה? לא בטוח שזה עובד ככה. רגש זה לא דבר טבעי, או שיש לך אותו או שלא? בפרשת כי תבוא יש פעמיים התייחסות לשמחה. בפעם הראשונה, מיד לאחר מצוות הבאת ביקורים, נאמר, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך ולביתך. אדם טרח, גידל פירות משבעת המינים, סימן את הפרי הראשון, שמר אותו וכתב אותו על מנת להביא אותו לבית המקדש. הגיע ונתן אותו לכהן. זו סיטואציה משמחת. סוג של סגירת תהליך שעליו הוא עבד כל כך הרבה זמן. מצד שני, אולי יש לאותו אדם גם סיבות לא להיות כל כך שמח. הוא טרח, עזב את ביתו כדי להגיע ברגל לירושלים. אולי המסע הזה קשה לו. ייתכן שהוא לא האדם עשיר ביותר, והוא פוגש בדרך הרבה מאוד חקלאים עשירים יותר ממנו. כתוב במשנה שהעשירים היו מביאים את הביקורים שלהם בכלים של כסף וזהב, ועניים בסלי נצרים. אולי עכשיו החקלאי הזה דווקא ראה את המצב שלו לעומת אחרים, והוא לא כל כך שמח? בואו נתבונן בפסוק לעומק, וננסה להבין מדוע נדרש מאותו אדם להיות שמח. ושמחת בכל הטוב, אשר נתן לך השם אלוקיך ולביתך. אולי אפשר להבין שהשמחה היא לא רגש ספונטני שמתעורר פתאום. אולי היא תוצאה של התבוננות. תסתכל מה השם נתן לך ולביתך. אם אדם מגיע ונותן ביקורים, זה אומר שיש לו שדה משלו, שהיא נתנה פירות, שהשם שלח לו ברכה. אפילו אם לאחרים יש יותר, מצופה ממנו להסתכל על הטוב הזה שהוא כן קיבל, וכך להגיע לידי שמחה. נכון שאולי לאחרים יש יותר, אבל כאן נכנסת הפרשנות שלך לסיטואציה. יש מודל המבוסס על גישתו של הפסיכולוג אלברט אליס, המתמקד בקשר בין הפרשנות לאירוע לבין התגובה הרגשית. כלומר, יש 3 שלבים הקודמים לתגובה הרגשית. אירוע, פרשנות, רגש, תגובה. קודם קורה אירוע. ייתכן שניתן לפרש את האירוע הזה בדרכים שונות. הפרשנות שאדם ייתן לאירוע שקרה יגרום לרגש מסוים להתעורר וממנו לתגובה. לדוגמה, אירוע. תלמיד שולח הודעה לחבר, אך החבר לא עונה במשך כמה שעות. פרשנות, הוא כועס עליי. רגש, אלבון. תגובה, התלמיד כועס עליו ולא מדבר איתו. אבל אפשר לפרש גם אחרת. אולי הוא עסוק. רגש, רוגע. תגובה, התלמיד מחכה לתשובה. אותו אירוע, פרשנות שונה ותגובה שונה. בהמשך הפרשה מופיעות רשימה ארוכה של כללות שעשויות להופיע בגלל חיסרון בשמחה. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. אם אדם מתרכז בלחשוב ולפרש את המציאות שלו בצורה חיובית, השם נתן לי הרבה, יש לי רוב כל. זה יוביל בקלות רבה יותר לרגש של שמחה. לכן התורה מצווה על רגש השמחה, אבל מסבירה גם איך מגיעים אליה. מתוך התבוננות ומחשבה על השפע והטוב שיש לי. השמחה לא תמיד מתחילה בלב. פעמים רבות היא מתחילה במחשבה, בפרשנות של האדם על המציאות של חייו. אז הדרישה מהאדם היא להתמקד בצד החיובי של המציאות ומה שיש לו, לפרש אותה לטובה, וממילא רגש השמחה יבוא בקלות רבה יותר. שבת שלום.